ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה על ההיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. על יהדות אורדה ובית הכנסת שלה. חלק שני. בהמשך לשידור משבוע שעבר, בית הכנסת ציון ממוקם במרכז אורדה, וניתן לראות את הכיפה שלו כמעט מכל פינה בעיר. היהדות דוגלת על בנייתו של בית הכנסת במקום הגבוה ביותר בעיר, ובית הכנסת ציון בהחלט עומד בתנאי זה. מול החזית של בית הכנסת ציון היה שוק, וכל הציבור שבא לקנות התוודה לבניין היפה, וכך הפך בית הכנסת למקום מרכזי, דבר שעודד את תחושת הנוחות והחוזקה החברתית שחשו בה יהודי אורדה. שוויון מלא עם חבריהם אזרחי אורדה ללא הבדל דת או גזע. בחזית בית הכנסת דלת מאותרת ומעליה מתנוססת כתובת באותיות עבריות גדולות. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוככם. ומשני צידי הדלת עמודים עם איתורים בסגנון קלאסי. העמודים האלה מסמלים את יכין ובועז, שהם השמות של שני עמודי הנחושת שהקים שלמה המלך בפתח בית המקדש הראשון. לבית הכנסת הרבה כניסות, דבר המעיד שכאן התפללו אנשים רבים. ומכך אפשר להבין כי רבים מיהודי אורדה היו חברי הקהילה הנאולוגית. ואכן, בית הכנסת יכול להכיל מעל ל-1,000 איש. היו שנים בהן הקהילה הנאולוגית באורדה מנתה הרבה יותר מ-1,000. ואפילו החלל הגדול של בית הכנסת ציון היה צר מלהכיל את כל המתפללים. משני צידי הבמה ישנם חדרים. החדר השמאלי שימש את הרב כדי להתארגן לקראת התפילות ולהתלבש בבגדיו המיוחדים. החדר הימני שימש לתפילות מנחה וערבית, בהן נכחו פחות מתפללים. בבית הכנסת נהגו המתפללים לרכוש את מקומותיהם. עשירים ישבו בחזית הקדמית של הבמה, וככל שהתרחקו השורות, כך ירדו מחירי המושבים. לכל מתפלל היה מקום קבוע וסידור משלו, שנשמר בבית הכנסת. ככל שהיית עשיר יותר, כך ישבת קרוב יותר לבמה. זאת הייתה הדרך בה סימנו עשירי הקהילה ומכובדיה את מעמדם. על הבמה עצמה ישבו ראש הקהילה, הרב והחזן. מספר אלמנטים נאולוגיים בבית הכנסת ציון הופכים אותו דומה יותר לכנסייה נוצרית. אחד, בשונה מבתי הכנסת האורתודוקסים, הבמה הוצמדה לארון הקודש. אלמנט שני הוא הכנסת העוגב. העוגב שנמצא בבית הכנסת ציון חסר סממנים יהודים, ונוצר כנראה במפעל לעוגבים כנסייתיים. מגן דוד מוזהב הוא הסממן היהודי היחידי. האלמנט השלישי הוא הסבכה או המחיצה, שמטרתה להפריד בין עזרת הגברים לעזרת הנשים. בבית הכנסת ציון ממוקמת הסבכה מעל ארון הקודש ומסתירה את המקהלה ששרה, וכך נוצר, בדומה לכנסיות קתוליות, אשליה שקולות השירה, כמו שירת המלאכים, מגיעים מן השמיים. הקירות החיצוניים והפנימיים, העמודים והקשתות, בנויים מלבנים וטיט. בנוסף קיימים גם עמודים עשויים מפלדה וממולאים בטיט. הרצפה של הקומות העליונות בנויה מעץ ומצופים בטיח. הגג והכיפה בנויים מעץ המכוסה בפח. בשנת 1998 הייתה זו הפעם האחרונה בה התקיימה תפילה בבית הכנסת. זה היה אירוע תרבותי שכלל מקהלה ששרה בליווי העוגב. בימינו, לפני הפנדמיה, בבית הכנסת ציון היו מארחים מופעי אומנות עכשווית, מארגנים לעתים קרובות קונצרטים ותערוכות. בית הכנסת
מוכרז כאתר היסטורי על ידי עיריית אורדה וגם על ידי ממשלת רומניה.